אז בוקר טוב לכולם. אנחנו ממשיכים באמת בענייני הרב עוזיאל, הפעם בפורום בצורה ייחודית לאור הנסיבות. אני חושב שזה מובן מאליו, אפילו על גבול השמלץ, אבל בכל זאת אי אפשר ביום כזה שלא לפתוח בתוך הדברים הכל כך ידועים של הרב עוזיאל, אני חושב שידועים יותר מכל פסקיו וענייניו, שאומנם קשורים לשיעור שלנו בעוד שבועיים, בעזרת השם, לפטירתו, לצוואתו, אבל דברים שהוא כתב כמדומני בתשי"ג, זאת אומרת, אנחנו 70 שנה, כמאמר הפסוק 70 שנה ושום דבר לא השתנה, בצוואה המפורסמת שלו, שגם לצורך העניין תנועת בני עקיבא באה והעלתה אותה לאתר שלה, צוואה מאוד מאוד חשובה, שאומר שימרו את מצוות השם, וזכרו תמיד באהבה דברי אדון הנביאים ואיש האלוקים, ויצוונו השם אלוקינו לעשות כל החוקים האלה ליראה, את השם אלוקינו טוב לנו כל הימים, לחיותנו כיום הזה, בלי תערובת העמים הזרה, משפטי העמים ודתיהם, ועוד זאת שימרו מכל משמר את שלום העם ושלום המדינה, והעמק שלם, והאמת והשלום אהבו, המחלוקת והפירוד עם האויבים היותר מסוכנים, שהם כעש, לבית יעקב וכרקב לעצמותיו, ולהפך השלום והאחדות ומסדות הנצח לקיומו הממלכתי של בית ישראל שלא ימות לנצח, הם עמודים של בית ישראל נכון אליהם תמיד, והם צינורות הברכה מקורות השפע, וזרועות העוז והגבורה של עם ישראל. אז אם כנראה הוא כתב את זה לפני 70 שנה, אז כנראה שגם לפני 70 שנה היו סיבות טובות לדברים האלה, אז אולי זה יכול לתת ממש של אופטימיות, שאם לפני 70 שנה הדברים היו, בכל זאת הסתדרנו איכשהו, אני מניח שנעבור גם את הזום שלנו היום, בעזרת השם. אנחנו עסקנו פעם שעברה באמת בקורות חייו של הרב עוזיאל בתחנותיו הראשונות, כאשר הוא מתחיל את חייו בירושלים, גדל בירושלים, בית גידול המיוחד של האינטליגנציה הספרדית של ירושלים, של ראשית המאה ה-20, הספרדית תורנית כמובן, וראינו כיצד הוא מתמנה להיות רבה של יפו, ומשמש כרבה של יפו בתחילת העשור השני של המאה ה-20, עשור שבו לצידו של הרב קוק, עם כל המורכבות של השילוב הזה ביניהם, הוא חי בעצם את חיי היישוב החדש, ואת העליות ואת ההתמודדות עם הטורקים וכל הקונסטולציה מסביב, והדברים באמת מגיעים לכדי שיא פעילות ומתחים ואתגרים מאוד מאוד גדולים בימי מלחמת העולם הראשונה, כאשר על כל היישוב היהודי עובר את הקוס, ובין השאר במידה רבה מאוד גם על יהודי יפו ושכונת אחוזת בית, תל אביב הסמוכה, עד כדי פסח דפריש עייזיין, שבו סיימנו, שכאשר הוא האחרון שעוזב את תל אביב יפו, כאשר המקום מגורש מתושביו היהודים. הוא עובר אחרי הגירוש מצד פתח תקווה, ואחרי זה הוא נמצא עוד שנה, שנתיים בירושלים. בתקופה הזאת, אני אגיד את כמה מילים על התקופה הזאת, לפני שאנחנו באמת נעבור לנושא המרכזי שלנו היום, לסלוניקי. בתקופה הזאת מצב באמת מגיע לכמעט הכחדה, כמעט קטסטרופה, כאשר מחתרת נילי נתפסת בידי הטורקים, הטורקים מבחינתם זה היה ההוכחה הסופית, שהנה, היהודים הם מרגלים, וגורלם צריך להיות כמו גורלם של הארמנים, באמת הקדוש ברוך הוא איכשהו סיכל את זה ממש ברגע האחרון, אחרת כנראה באמת היישוב היהודי בארץ ישראל לא היה שורד, שהוא מנסה לפעול אצל הטורקים, להקל את הגזרות ולהקל את הרדיפות, אז בין השאר הוא נשבע בפני הטורקים שאין מצב שהיהודים יעסקו בריגול, זה מנוגד לכל ה-DNA היהודי, ושהטורקים מציגים לפניו את תמונות של אנשי נילי, של נאמן בלקין ושל אחרים, אז הוא אומר, טוב, לא מכיר אותם, לא יודע את הסיטואציה, איך הוא יוצא מהסיפור הזה, בין השאר כאשר הטורקים עוצרים את כל ראשי ראשון לציון, ובראשם את מאיר מאירוביץ', מי שהיה ראש היקב, יקב קרמן המזרחי בראשון, באשמה שהם העבירו כספים למשפחת בלקין, כדי לממן את ההגנה על בניהם, על בנם, נאמן בלקין, שבסופו של דבר נתלה בידי הטורקים, ומבחינת הטורקים זה אומר שהנהגת ראשון לציון
הנהלת היקב הם חלק מרשת הריגול, וכמובן הדרך מפה לגרדום היא דרך מאוד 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 קצרה. הרב עוזיאל מצליח ממש לשלוף את אנשי ראשון מחבל התלייה, הוא פשוט יושב לפני הטורקים ומסביר להם את המושג ההלכתי של לא תעמוד על דם רעך, שהוא אומר בסך הכל הם לא מרגלים, אבל רצו לעזור למשפחה בשעת צרה וכו' וכו', אז איכשהו הטורקים משום מה משתכנעים מהסיפור הזה. באיזשהו שלב הטורקים מגרשים אותו לדמשק, ביחד עם הנהגת כל היישוב היהודי, לא פעם ולא פעמיים הוא תחת איומי מוות, דורשים ממנו לגייס מרגלים יהודים מעבר לקווי הבריטים, דורשים ממנו להסגיר עריקים יהודים שברחו מהצבא הטורקי והוא סייע להם במידה רבה. איכשהו יוצא מזה, ובראשון, נר ראשון של חנוכה תפר שעין ח', נובמבר 1917, הוא עומד למרגלות מגדל דוד, ביחד עם כל נכבדי ירושלים, לקבל, אחרי 400 שנה של שלטון טורקי, לקבל את פניו של הגנרל אדמונד אלנבי, בראש חיל המשלוח הבריטי, שכובש את ארץ ישראל, משחררת ירושלים, מסיים את השלטון הטורקי ומתחיל 30 שנות מנדט בריטי. אני רוצה טיפה לבוא ולהתעכב על הנקודה הזאת, כדי שנבין באמת את ה... עוצמה של התחושות האופטימיות והתקווה, ואפשר להגיד אפילו הגאולה, שחווים יהודי ארץ ישראל, במידה רבה יהודים שבכל העולם, בשנה הזו, כש-18, 19, 20, ככה תחילת הכיבוש הבריטי של הארץ, אנחנו מדברים על תקופה קשה מאוד, אמרנו שישוב היהודי בארץ מוכה בצורה בלתי רגילה, מאבד כמעט מחצית מהאנשיו, אלפי יתומים, פריסה של כל המוסדות, חושה שממש ערב הכחדה, ופתאום מגיעים הבריטים. וזה לא סתם שמגיעים הבריטים, שמגיעה איזו מלכות אירופאית נאורה, אחרי השלטון הטורקי העריץ, זה הבריטים שחודשיים לפני כיבוש הארץ נתנו את הצהרת בלפור. ומיד אחר מכן, מתרגמות כזו או אחרת, שצן רימו, כן, את האישור של חבר הלאומים, כל מדינות העולם להצהרת בלפור, ומתמנה הרברט סמואל, נציב עליון לארץ ישראל, והנציב יהודי. התחושה היא באמת של פעמי גאולה שמגיעות מכל מקום, סוגיה אחרת, אפשר להרחיב במה הסיפור הזה עשה להנהגה רבנית של ימים הייתה חרדית, כן, הציטוט של הרב כך, הוא אמר, אחרי סן רמו, גם אני אמרתי הלל. זאת אומרת, איזו תחושה באמת כללית בכל היישוב היהודי. לשם אנקדוטה, אחד הדברים שהורישו לנו מאותם ימים, זה השיר רב הנגילה. כן, אולי השיר הישראלי הידוע ביותר בעולם, שחובר, מוסן ללחן חסידי, ביום כניסת הבריטים לירושלים, בידי אחד מתושבי ירושלים. אירוע מאוד מאוד חיובי ומשמעותי. בזמן קצר לאחר מכן, הוא ביחד עם חיים ויצמן, עומדים בראש תהלוכה מאוד מרגשת, שבה מחזירים את ספרי התורה מפתח תקווה לתל אביב, אחרי שתושבי תל אביב באים ושווים לבתיהם, ותפילות הודיה ושמחה וססון וכו', ומתחילה תקופה חדשה. כרגע באופן פורמלי הוא הרב של יפו, במידה רבה הוא גם היחיד שם, הרב קוק הרי לא היה בארץ, היה בזמן מלחמת העולם הראשונה היה בלונדון, גם הנהגה הציונית דתית אחרת לא הייתה, הרב מימון, בעצם היא הדמות המרכזית בציונות הדתית בתנועת המזרחי, מגורש במצרים, אין כמעט שום מסגרת אחרת, ושמתחילה התארגנות של היישוב היהודי בארץ מיד אחרי מלחמת העולם הראשונה, והבריטים מקימים מוסדות, אספת נבחרים, אספה מכוננת, וכל מיני מסגרות כאלה ואחרות, הוא מאוד מפחד שבתוך ההתארגנות הזאת לא יהיה שום ייצוג ציוני דתי, מה שבהחלט היה יכול להיות, ואני מניח שחלק מכונני אותה אספה באו והיו שמחים על זה, והוא הצליח ביחד עם עוד רבנים אחרים, הרב של פתח תקווה, הרב ציטרון, הרב אוסטרובסקי, לימים הרב מאירי, מזכרת בתיה, באמת לבוא ולהיכנס לאספת הנבחרים, לאספה המכוננת של היישוב היהודי, הוא בעצם עומד בראש תנועת המזרחי בארץ, אפשר להגיד שמקים את תנועת המזרחי בארץ, עוד פעם הוא לא יישאר חלק ממנהיגי היותר מאוחר, הוא עובר לתפקידו הרבני, אבל
הוא בעצם מקים אותה ונותן את הדחיפה הראשונה להקמת הממסג של רשת בתי ספר ציונים דתיים, מה שמתגלגל לזרם המזרחי ויותר מאוחר לזרם הציוני דתי. בתקופה הזו, שהיא תקופה מאוד מאוד קצרה, כי ב-1921 הוא כבר עוזב את הארץ, הוא עושה עוד שני דברים חשובים שקשורים להמשך. אחד, ואני חושב כבר בשיעורים אחרים במסגרת הזאת כבר דיברו עליו, זה באותו פולמוס גדול שיש לבחירת נשים, האם נשים יכולות לבוא ולבחור לגופים בוחרים של יישוב היהודי בארץ. אופם, היום הסיפור נראה לנו מאוד מאוד מוזר וטריוויאלי, אבל אני מזכיר שב-1920 הייתה רק אולי מדינה אחת או שתיים במערב שנתנו זכות בחירה לנשים בארצות הברית, זו לא היה קיים בבריטניה, זה רק התארגן באותו זמן וכו', ופה בארץ מדברים על זכות בחירה לנשים, וכידוע אני מניח לכולם, הרב קוק מתנגד לזה, ויוצא באימות נגד תנועת המזרחי, והרב עוזיאל מדבר וכותב, בדף מקורות של יתיפה משעברה, לא נכנס לזה כרגע, הוא בא ובאמת מסביר שאין שום סיבה שברגע שנשים נמצאות בתוך כל מסגרות החיים בימינו, אז אין שום סיבה שהן לא יהיו גם במסגרות פוליטיות, וקורא לבוא ולשיתוף שלהם. ונקודה שנייה חשובה לא פחות, שהיא תהיה גם משמעותית להמשך, ממש זמן קצר אחרי כניסת הבריטים, שעוד פעם שאין רבנות ראשית רשמית, היא לא כך מתפקדת, הראשון לציון הקודם עזר, והרב קוק עוד לא הגיע וכו', הוא מכנס את רבני הארץ לתקן כמה תקנות שיחייבו את כל יהודים בארץ ישראל. אם תרצו ספוילר למה שהוא יעשה ביחד עם הרב הרצוג 30 שנה מאוחר יותר, משלם בסדרה של הרב הרצוג דיברנו על זה, אז על תקנות ירושלים. אז גם עכשיו הוא עושה תקנות ירושלים ראשונות, שבין השאר הוא קובע שבארץ ישראל מעטה לכולי אלמה, לכל השיטות, לכל העדות, לכל הדעות, יהיו חייבים להצמיד קידושים מנישואים, ואף אחד לא יוכל לבוא ולחתן זוג, או לגרש חלילה זוג, בלי אישור של בדין, ורק בתי דין הם אלה שמטפלים בגיטין וחליצות, זאת אומרת, מנסה לעשות איזשהו סדר בסיפור הזה, גם על רקע מלחמת העולם, וכל הבלגן שהיה בירושלים, זוגות שנפרדו וכו', וגם על רקע איזשהו רצון באמת לבוא ולחזק את היישוב היהודי. בשלב הזה יש שאלה מאוד מאוד מעניינת. למה הוא חותך? למה בשלב הזה שבו בחורה מעמדו מאוד משמעותי בארץ ישראל, והוא מניק כל כך בולט, למה הוא מחליט לבוא ולעזוב את הארץ? יש כל מיני תשובות. תשובה אחת שהוא כותב במובלע בחלק ממיומניו מאמריו, זה נמאס לו מהמריבות פה, זאת אומרת, בארץ באותו זמן מריבות הולכות ומתעצמות בין תלמידי הרב קוק לבין הציבור החרדי, הציבור החילוני, מה שקורה עם הציבור החילוני וכל, זאת אומרת, הוא רוצה, כן, כמו הדברים שפתחנו בהתחלה, הוא איש שלום, הוא פחות רוצה להתחבר למריבות האלה, גם ברור לו שבשלב הזה הוא עדיין לא יהיה הראשון לציון, הוא לא יהיה הרב הראשי, הרב קוק חוזר תופס את מקומו, מדברים על זה שהרב יעקב מאיר, שהיה בעצם מורו ורבו, נדבר אליו בעזרת השם בהרחבה פעם הבאה, שהוא זה, שיזמין אותו סלוניקי, הוא הולך להיות הראשון לציון, והוא כרגע רואה שהוא באיזשהו וקום, ואז מגיע אליו הצעה מסלוניקי, שבמידה רבה מבחינת יהדות המזרח, מבחינת רבנים ספרדים סלוניקי, אני יודע, זה כמו להיות רבה של ניו יורק, מבחינת קהילה אשכנזית, אני מדייק קצת, ניו יורק, דווקא רב ראשי לא הצליח אף פעם, היה פעם אחת ניסיון לעשות רב ראשי, זה לא תפס שם, אבל בין מלחמות עולם, אני יודע מה, זה כמו להיות רבה של וילנה, או רבה של ורשה, והוא די קופץ על המציאה, ובאמת הולך לכהן שנתיים כרבה של סלוניקי, והיום בעיקר את הזמן שיש לנו, אני הייתי שמח להקדיש לה, בנושא הזה, לעזוב לדקות הקרובות את ארץ ישראל, לעבור את הים התיכון והים האגי, ולהגיע לסלוניקי. אני מניח שחלק מהנמצאים כאן, מעבר למסך, היו בסלוניקי, ביוון, אני עוד לא זכיתי, מקום שזכיתי זה לצפות בכמה משחקי כדורסל של קבוצת הכדורסל של ארי סלוניקי, אבל יודעי דבר אומרים, וככה דבר נראה ודאי גם מהסרטים והתמונות, שמדובר באחת הערים היפות בעולם.
עיר עתיקה מאוד, עיר שחר ציוויליזציה בבלקן, עיר נמל קלאסית, עם מפרץ נוח, עם צומת של דרכים מרכזיות בין אסיה לאירופה ובלב הבלקן, עם קשר לנהרות גדולים שזורמים בתוכה או צמוד אליה, שכבר מאפשרים דרכי תחבורה בליבו של חבל מקדוניה, שקירים אותו לא רק מאלכסנדר מקדון, אלא כמובן מהעובדה שזה היה הרבה שנים חלק מהסמי התבואה הגדולים של אירופה, והעיר הזאת היא עובר גלגולים כאלה ואחרים, כמובן עיר יוונית קדומה, עיר רומאית, אחר כך עיר הרבה שנים מהערים החשובות של ממלכת ביזנטיון, ומאז, המאה ה-15-16, העיר הזו היא הופכת להיות אחת הערים המרכזיות באימפריה העותומנית, אחת הערים הגדולות ומשמעותיות שלה, צומת חשובה באימפריה העותומנית, וככל שהאזור הזה מתפתח יותר, המסחר באזור של ים התיכון הולך ומתפתח, אז באמת סלוניקי הולכת תופסת תאוצה מאוד מאוד, מאוד מאוד גדולה, שתעלת סואץ נפתחת, אז בכלל המסחר בים התיכון הולך וצובר תאוצה. העיר הזו הופכת להיות אחת מיצרניות הטבק חשובות ביותר בעולם, נגיע לטבק הזה עוד מעט, זה אחד מקצות הפרנסה החשובים של יהודי ובעיקר יהודיות סלוניקי. בקיצור, עיר מסגשגת, ולענייננו חשוב מאוד לזכור שהעיר הזאת, ומיד כמובן נדבר על ההיבט היהודי שלה, העיר הזו זה עיר רבת לאומים. זאת אומרת, זו עיר שלא הייתה דומיננטית לא של מוסלמים, ולא של נוצרים, ולא של נוצרים סלאבים, ולא של נוצרים אורתודוקסים, ולא של בולגרים, ולא של סרבים, ולא של יוונים, איזשהו מיקס בינלאומי, כאשר בתוך המיקס הזה, מי שמאוד מאוד בלט הרבה שנים זה הסיפור היהודי, ואני מניח שכולם פה מכירים את הכינוי שקיבלה סלוניקי במשך מאות רבות של שנים, שעד היום הוא שגור בפי ותיקיה ועוליה, ואני מתכוון כמובן ל... לא נפתח את המיקרופון, אם כן אני מניח ש... ירושלים דה בלקן, ירושלים דה בלקן, יש כל מיני ירושלים דה, כן, ירושלים דה ליטה, וירושלים דה מגרב, וכל מיני ירושלים ברחבי העולם, אין מתחרה לירושלים דה בלקן לסלוניקי. נגיד כמה מילים באמת על הרקע של ירושלים של הבלקן, ואז באמת נדבר על הימים שלהם מגיע הרב עוזיאל, אני כבר יכול להגיד שרב עוזיאל מגיע לסלוניקי לא בימי תהילתה, של הקהילה, אלא במידה רבה בימי שקיעתה, אף אחד עוד לא צופה את מה שיקרה 20 שנה מאוחר יותר, כאשר הקהילה הזו היא אחת הקהילות שנפגעו יותר מכל קהילה אחרת בשואה, כלומר 80-90% מהיהודים שנוצרו בסלוניקי בעצם נרצחו, אבל העיר הזו כבר נמצאת באיזושהי שקיעה. יש יהודים בסלוניקי כבר בתקופה הרומית והביזנטית, ואנחנו מכירים שם קהילות רומניותים, כן, מה שנקרא של יהודים שחיו באזורים הביזנטיים, אבל כמובן הסין הגיע ב-1430, כאשר העיר הזו תופסת שלטון טורקי למשך כמעט 500 שנה, והטורקים מאוד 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 מטפחים את היהודים בסלוניקי, הם רואים בהם מגזר חשוב, מגזר שמאפשר למסחר בינלאומי, וכמו שאני מניח כולם יודעים, כאשר מתרגש לידות העולם גירוש ספרד, אחד היעדים החשובים ביותר, המשמעותיים ביותר, זה באמת סלוניקי. ואחד המקורות היפים שכתב דוד בן בניסטי, איש סלוניקי, באחד מספריו סלוניקי, זה מקור שהוא הביא מאיזושהי איגרת שנשלחה בידי יהודי סלוניקי לקהילות המגורשים בספרד, אני אשתף את הדברים, מי שירצה אחר כך אני אוכל לשלוח לו בוואטסאפ את הדף, מי שרוצה אותו. עצמו, שנבקש שנביא אותו לשבוע הבא, אנחנו במקור הראשון, כי הביאנו עד הלום, כן, זה נשלח מטעם יהודי סלוניקי ליהודים בספרד, הביאני עד הלום אל ארץ רחבת ידיים, שלא במסכנות נוכל בלחם, נשימו לקומה לאינטרפרטציה, להקשרים לארץ ישראל, כי לא הצבנו לפניכם אחד מני אלף מכל הטוב אשר הטיב השם לנו בגלילות הללו באושר ובכבוד. דברים פה במקום הכי טוב שיכול להיות.
והנה עדתנו קטנה בכמות מאשר קהילות הקודש, כי אנחנו עדיין קהילה קטנה, זה לא הקהילות הגדולות של ספרד, ואם חפץ השם בנו, תבואו אל הארץ הזאת, והיינו למחנה גדול. עכשיו, לא בואו בדיוק מי שלח את האיגרת הזאת למי, ויכול להיות שהאיגרת הזאת גם נכתבה בדיעבד, מה שנקרא, אבל ודאי זה מראה משהו על איזושהי תחושה של אנשים, ואנשים חיינה ענים לקריאה הזאת, רבים רבים מיהודי סלון, מיהודי ספרד מהגרים, תחנה ראשונה או תחנה שנייה או תחנה שלישית, מהגרים מספרד ופורטוגל לסלוניקי, ובמידה רבה משתלטים עליך. דיברנו בהתחלה, ואנחנו בענייני דיומה, יהודים ברוך השם, כן, שני יהודים, שלושה בת הכנסת וכו' וכו'. אז כמובן מגיעים הקהילות יהודי ספרד, יהודי ספרד מגיעים עם עם אף למעלה, כן, הגזע של יהודי ספרד זה הגזע, מי זה הרומניותים האלה בכלל, מי זו הקהילה הקטנה בכמות ובאיכות הזאת, לעומת אנחנו שמגיעים מסיביליה ומקורדובה ומכל הדברים האלה, ומהר מאוד הם מקימים בתי כנסת משלהם וחבורות משלהם, מוסדות משלהם, וישר מתחילה מלחמת עולם בתוך קהילה צלוניקי, בקהילות הסמוכות, סביב שאלות, שאולי מוכרות פה ושם בימינו, אולי שמעתם להם בהקשרים כאלה ואחרים, של רוב מניין ורוב בניין, האם הכרעות צריכות להיות על בסיס הרוב, או על בסיס בניין, על בסיס קבוצות האליטה של הנהגה הרבנית, או הגבירים וכו', יש מחלוקות מאוד מאוד מעניינות בנושאים האלה, בין המערשדם לבין הראם, שניהם פעלו באותה תקופה בסלוניקי ובאזמיר, כדאי מאוד לאיים בדברים האלה, אני לא יודע אם חסמו שם את הנמל, חלק מהדיון על האם הולכים על רוב מניין ורוב בניין, וגם אני יכול לגעות לכם בסוד מה יתקבל בסוף, יתקבל רוב מניין, אבל אז אולי, אני יודע, אם מישהו היום אחרי זה תקוע באיזה צומת, אז יכול לחלק לנהגים מסביב קצת קטעים מאותה מחלוקת, זה יכול להיות בכלל דיון מעניין. ויהודי סלוניקי עצמם, תקדים, מתארגנים, רבי יוסף קארו עובר בסלוניקי באיזושהי תקופה, שבתאי צבי, להבדיל, גם מגיע לסלוניקי בתחנותיו, וזוכה שם להרבה מאוד אהדה, וגם הרבה שנים אחרי מותו, יש לנו את הדונמה, יש לנו את השבתאים שהתאסלמו, שהיא קבוצה מאוד גדולה, מאוד משמעותית, כשנמצאים בסלוניקי וכו', אבל הקהילה הזאת, באמת קהילה גדולה, משמעותית, עם בתי דפוס ובתי מלאכה, ומגוון גדול ומשמעותי, ולענייננו בתחילת המאה ה-20, אם תרצו, עשי של סלוניקי, יושבים בעיר כ-80 אלף יהודים, שמשהו כמו 70% מתושבי העיר. עיר יהודית, במידה רבה, עד כדי כך, כאשר היו מלחמות, מיד נגיע להם, היו מלחמות בין טורקיה ליוון לסלוניקי, אחת ההצעות הבינלאומיות שעלתה לפתרון המשבר הייתה שסלוניקי תהיה עיר בינלאומית בשלטון יהודי. לא לידי היוונים ולא לידי הטורקים, אז כמובן הצעה שלא צברה תאוצה, אבל אבא אמינה של הסיפור, יש יהודי סלוניקי חכם בשי משלהם, יש להם 130 בתי כנסת, שכונות של כל אחת מהם, שכונות היהודים, עם אוטונומיה משלה, עם מוסדות משלה, עם מוסדות חינוך ומשפט ורווחה וכולי, ועם בתי דין מאוד חזקים, כולל בדין מאוד מאוד מעניין, כבר רב עוזיאל התייחס אליו, של מה שנקרא בדין של יתומים ואלמנות. היה בדין שהתפקיד שלו היה פשוט להיות אפוטרופוס לנכסים, של יתומים ואלמנות, כאשר הן כמובן יורדות לדיוטת החתונה מבחינה כלכלית, ולבוא ולשמוע על נכסיהם ועל הערך שלהם, ולהחליט מה עושים עם הדברים האלה, ומעל הכל מה שהוציא באמת לסלוניקי את תהילתה, וזכה לשבחים ולסיפורים גם מכל מיני יהודים שביקרו במשך השנים, כן, בתקופה האחרונה יש לנו קטעים כאלה של דוד בן גוריון ויצחק בן צבי, שהיו בסלוניקי בתחילת המאה ה-20, זה שבת, שבת הסלוניקאית, זאת אומרת היום, אומנם יום שלישי בשבת, אבל כל מיני תמונות שקיבלתי מחברים, החכבישים נראים עכשיו, אז כמו שבת, אז אנחנו קצת אפשר לבוא ולהשתמש בתיאורים פה, כותב יוסף ופנחס עוזיאל, אחד מסקני סלוניקי, שאחרי זה עלה לארץ,
ביום השבת ניכר כל החוסן וכל העומק של העבריות הזאת. אם תטעה בנמל השמם, בתפקיד ששקיף על מימיו, אשר בהם אסירות על לוגנם מחכות לגואליהם עובדיהם. כן, הסיפור זה ידוע בכל אירופה, שנמל סלוניקי שובט בשבת. נמל סלוניקי, נמל מרכזי מאוד בכל הבלקן, נמל אולי הכי גדול של יוון, שובט בשבת, נסע שבת, אי אפשר להתכנס בו לה. ואם תסובב ברובעי העסקים, וידים אותך שורה ארוכה של תריסים וגפים, ודרך חיים ברחובותיהם, ובשכונות היהודיות המנוחה שלווה שוררת בהם, תעטוף אותם כמו אווירה מבוסמה, ותשקיט את תנועותיך, צפה בבתי התפילה לעצת המוני הנשים ובני מברכים זה את זה בשבת שלום, בין המוני המטיילים על שפת הים להתבונן על פניהם, ואז תוכל להבין את השבת הסלוניקאי. אווירה מאוד מאוד מיוחדת, עד כדי הביטויים של העיר העברית או העיר היהודית הראשונה בעולם, לפני תל אביב לצורך העניין. בסלוניקי אנחנו מדברים גם על תיאור, עוד פעם, מן הסתם כדרך הטבע אני עושה אידיאליזציה, כן, שהיא נובעת גם מהתיאורים של זכרונות, סלוניקי ברוך השם, נגיע לזה, כמו כל עיר יהודית בתקופה הזאת, יהודים יהודים לריב יפה מאוד, דתיים, חילונים, משכילים, ליברלים, בסדר. אבל בגדול באמת מדובר באמת בעיר מאוד מאוד משמעותית. יהודים עוסקים בה בעבודת הים, יש לנו את הסברים הסלוניקאים והסבלים הסלוניקאים, כל מיני דמויות שלא בדיוק הסתדרו עם הנבח היהודי הסטנדרטי עם השטטל במזרח אירופה, ולא סתם, כאשר בשנות ה-20 וה-30 מקימים באמת את הנמלים בחיפה ויותר מאוחר בתל אביב, הכוח המרכזי שנמצא בהם, שעובד בהם, זה פועלים ועובדים סלוניקים. מי שיטייל היום בנמל תל אביב, יראה שיש שם שלטים, כאן היה בית הכנסק של העובדים סלוניקי וכו'. אגב, מי שמאוד טיווח בנושאים בהבאה של היהודים סלוניקי לארץ, זה רב עוזיאל, אחרי שהוא עזב את עבודתו, והעיר בהחלט נמצאת באיזושהי סיטואציה מאוד מאוד יפה ומשמעותית. באיזשהו שלב, בסוף המאה ה-19, נכנסים לעיר מה שהם קוראים פרנקוס, כן, יהודים שמאגרים מצרפת, או דרך צפון אפריקה, שמכניסים את הנושאים של תפיסות יותר מערביות, יותר ליברליות, פיח, מקימה גם בסלוניקי בתי ספר, והקהילה מתלטלת בין תפיסות יותר משכילות, יותר מערביות, תנועה ציונית חזקה מאוד, התנועות החזקות בעולם קמה בסלוניקי, תנועת המזרחי, אולי הסניף הכי גדול בעולם שלה היה בסלוניקי, זה היה יהדות שהתחברה מאוד לסיפור הציוניתי, אנחנו מכירים דמויות כמו דוד פלורנטין, שיגיע לארץ בשלבים מוקדמים, ויש לנו את הרחוב היפהפה הקרוי על שמו בתל אביב, וכמובן מעל הכל אלאדין. כן, העיר הזאת זה העיר בירת הלדינו העולמית, עם כל הפיוטים והשירים והתיאטראות והעיתונות, בהיקפים בלתי רגילים. מי שיסתכל באוצר העיתונות העברית לספרייה הלאומית, יראה את כמות העיתונים שיצאו בסלוניקי, זו כמות בלתי נתפסת, כולל, לדעתי, לראשונה בעולם, עיתון סטירי. זאת אומרת, סלוניקי כבר בתחילת המאה ה-20, הייתה עם עיתונים סטירים שביקרו את השלטון, אגב, ירדו גם לא מעט אל הרב עוזיאל, ופרסמו פרודיות וכל מיני דברים, דברים שאנחנו פחות מכירים מדברים אחרים. יש הנהגה לעיר הזאת, שהיא מאוד מאוד מסודרת, יש מועצה כללית של 70 נכבדי העיר, מתוכם ועד פועל של 15 חברים, מעין ממשלה, יש ועד גשמי וועד רוחני, מי שדואג באמת לעבודה מול הטורקים ולנושאים כאלה ואחרים, וועד של רבנים שהוא מוציא הסכמות, מכירים בהרבה קהילות, וסלוניקי זה נמשך גם לתוך המאה ה-20, שיהודי לא יתחרה ביהודי אחר על קניית או סקירת בית ממוסלמי, או דברים בסגנון הזה, ובאמת, אולי קטע אחרון לקטעים היפים, לפני שנדבר על הבעיות, הרב עוזיאל עצמו, אחרי הרבה שנים, ממש ערב פטירתו כרב ראשי, שהוא כותב בספר זיכרון סלוניקי, ספר כבר מבכה את הקהילה שעבדה, אז הוא באמת מדבר על הקטע היפה הזה, צא וראה את המון ישראל בכל ענפי המסחר והעבודה. וראית אותם זקופי קומה ונאמנים, וישרים בדיבורה ומעשיהם, ועומדים בחירוף נפש וגאווה לאומית ומכריזים על יהדותם.
ואם תוסיף לבקר את המשפחה הישראלית שבקהילה הזאת, שוב תתפלא הנאמנות והצניעות והשלום והאהבה המופתית. עכשיו עוד פעם, הוא מדבר על זה שיש בעיות, כן, הוא עצמו בתור רב היה כמובן ער לבעיות משפחתיות וכו', אבל הוא אומר יחסית, פרופוציות המקום חשוב. אני רואה ששמואל נתן באמת את הציטוט ממרק טווין, כן, של גם הוא עצמו, באותו ביקור במזרח התיכון, ידוע ביקורו בארץ ישראל, נדהם מסלוניקי באמת עם הנמל שאפשר את ממנו בשבת. כל הפריחה היפהפייה הזאת היא עד 1912. שנת 1912 פורצת מלחמה. יוון עצמה כבר זוכה לעצמאות ב-1820, אחת המדינות הראשונות שזוכות לעצמאות לאומית באירופה, אולי במידה רבה פותחת את עידן הלאומיות, והיוונים לא חולמים לוותר על מה שהם רואים מבחינתם, ערס מולדתם, ערס תרבותם, מקדוניה, כן, עם כל ההקשרים ההיסטוריים האלה, וב-1912 יש התארגנות של מה שנקרא ליגה הבלקנית, של המדינות הנוצריות באזור הבלקן, של סרביה ובולגריה ומונטגרו וכמובן יוון, שהם יוצאים מלחמה נגד הטורקים ומנצחים. כל דבר אחרי מלחמה קשה מאוד, לראים לי גם נזקים גדולים לסלוניקי, באים ומנצחים, והניצחון הזה במידה רבה מאוד זה תחילת שקיעתה של יהדות סלוניקי. סלוניקי הולכת ומוצפת באוכלוסייה יוונית, חלקה מגיעה משאר חלקי יוון, חלקה מגיעה מאסיה הקטנה, מה שנשאר מהאימפריה העותומנית, שרוצה מהקרבות אנשים מהגרים אליה, דרך מגיעים עוד יותר, ומהרגע הראשון הממשלה היוונית מנסה לבצע תהליך של מה שהם קראו לניזציה, נשון הלני, כן, של לבוא ולהפוך את סלוניקי לעיר הרבה יותר יוונית, הרבה יותר משמעותית, עם איסור על שילוט לדוגמה ברחובות בעברית או בלדינו, אלא הקפדה על שילוט יהודי. כמובן מלחמות תפשו אותם מהיוונים, מהטורקים, ואז הבולגרים והיוונים עוד עושים מלחמה ביניהם משלוט וכולי, ואז מגיעה מלחמת העולם הראשונה שביוון עצמה יש סוג של מלחמת האזרחים, האם להצטרף למעצמות המרכז או מעצמות ההסכמה, ובסופו של דבר מגיעים אליה מדינות ההסכמה, ומקימים שם מחנות צבא מאוד מאוד גדולים, הבריטים והצרפתים, וזה גם מביא מאומה שלמה, ובשנת 1917 קורה האסון הגדול ביותר בתולדות סלוניקי, עד השואה, וזו השריפה. פורצת שריפה גדולה מאוד, לא ברור אם הייתה הצתה או לא הצתה, אבל די ברור שלא כל כך יבואו וניסו לחבות אותה יותר מדי, והשריפה הזו שורפת 90% מהשכונות היהודיות. בסופה של השריפה 70,000 יהודים נשארים ללא קורת גג. וכל המוסדות של קהילת סלוניקי, בתי הכנסת, בתי הספר, מוסדות הקהילתיים, למעשה כולם עולים באש. מיד אחרי השריפה, ממשלת יוון מנצלת את החגיגה הזאת, ומפקיעה את כל האדמות שעליהם הייתה, שעליהם היו בתים שנשרפו. הוא אומר ליהודים, נתן לכם שכונות חלופיות איפשהו, הופכת בעצם את כל מרכז העיר ואת כל האזורים היהודים לאזורים שבנויים מעכשיו כעיר הלנית, כעיר יוונית, מוצרית, עם כל האפשרויות, בלי כנסיות ובלי מסגדים. עוד זה מדבר וזה בא. בסוף מלחמת העולם הראשונה, כאשר טורקיה מתמוטטת לחלוטין, ליוונים היה תיאבון גדול, והם אמרו, הנה, זו ההזדמנות לבוא ולהשתלט גם על מערב טורקיה, לאזור של איזמיר, של חיים בו הרבה מאוד יוונים, והצבא היווני יוצא למלחמה שם, בהתחלה מצליח ואז מגיע את הטורק, ונשיב להם מנה אחת אפיים, והסיפור הזה נגמר ב-1922, בהסכם שלום של טרנספר הדדי, של מעבר של 400,000 מוסלמים שעוברים מיוון לטורקיה, ומיליון 200,000 יוונים שעוברים מטורקיה ליוון, כן, על ההסכם הזה קיבל רנה קסן, יהודי המתווך, קיבל פרס נובל, רוצים בית ספר בירושלים, קיבל גם פרס נובל על ההסכם הטרנספר הדדי הזה, פעם היו נותנים פרסי נובל לדברים כאלה, ומאות אלפים, אותם מיליון 200,000 יוונים עוברים לסלוניקי.
שכמובן שהסיפור הזה יוצר עוד יותר כאוס בעיר הזאת. העיר הזאת כבר מנותקת למעשה מהעורף של האימפריה העותומנית, זאת אומרת כבר המשקל שלה יורד, אתונה, פיראוס, כן, האורו של פיראוס, כמו אמר השיר, פיראוס הופך להיות הנמל המרכזי של יוון ופחות מסלוניקי, והסיטואציה נהיית יותר ויותר חמורה ככל שעובר הזמן, בסופו שלב זורקים את היהודים מהנמל ומפקיעים עסקים יהודים וקובעים שרק ביום ראשון יהיה יום מנוחה, רק ביום הזה אסור לסגור חנויות, בשבת חייבים לפתוח, וכמובן היהודים מסתבכים לזה, וכבר פה ושם יש שם פוגרומים קטנים ביהודים בכל מיני מקומות. קהילה בשקיעה. קהילה בהחלט בשקיעה מאוד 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 בעייתית, ובתוך כל הבלגן הזה גם סלוניקי הופכת להיות מוקד מאוד מאוד מעניין של פעילות סוציאליסטית. זאת אומרת, אנחנו מזהים את הסוציאליזם היהודי בדרך כלל עם מזרח אירופה, אבל היה פרולטריון יהודי גדול בסלוניקי, בעיקר בתעשיות הטבק, וכמה שם תנועות סוציאליסטיות קומוניסטיות שמארגנות את הפועלים היהודים ומוליכות שביתות מאוד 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 קשות, ואגב תנועות לא יהודיות, לא ציוניות, שהאמינו בענייני המעמדות. אגב, לא, הדברים נסתם קשורים, ואנחנו נגיע לזה אולי בעזרת השם שבוע הבא, לפסיקות של הרב עוזיאל בענייני שביתות, עוסק בנושאים האלה לא מעט, אני חושב שארנון בר דוד לא היה חותם על חלק גדול מהפסיקות שלו בנושאים האלה, הוא פחות התחבר לרעיון של שביתה כברירת מחדל לכל דבר, שברור שזה גם קשור לסיפור הזה. ויהודים מאגרים, יהודים מאגרים, קרוב ל-30 אלף יהודים עולים לארץ, שנות ה-20 וה-30, עוד פעם למפרעה מילטו את נפשם, חלקם מגיעים באמת לאליטה הישראלית, אנחנו כולנו מכירים משפחת רקנאטי ועלילותיה, ואת מנו ספנות, ואת החקורים ליבואנים האלה של כלי הרכב, והאחים, קרסו, ברוך השם, מה שנקרא ברוך השם, כמובן, כמו כולם, לא כולם הגיעו לזה, אגב אותם עולים שעלו לארץ כדי להקים את הנמלים, אז אבא חושי, ואלמוגי החתימו אותם על זה שהם באים לארץ בתנאי שהם עובדים בשבת. זאת אומרת, אנשים שבסלוניקי הקפידו להפעיל את המפעל בשבת בארץ, כן, הם נדרשו לבוא ולעשות את זה, והרב עוזיאל כרב ראשי עירב את הנציב העליון האנגלי, כדי שיכריח את מפאי לתת לחבר'ה לבוא ולנוח בשבת, בארץ ישראל, כן? סיטואציות מאוד מאוד מעניינות שהיו סביב ההקשרים האלה. ב-1941 יוון נכבשת, ומתוך 55 אלף יהודים שנותרו בסלוניקי, קרוב ל-50 אלף נרצחים, ובעצם הקהילה הזאת, אפשר להגיד, מסיימת את תפקידה ההיסטורי, יש עוד נשארו שם 2.5 יהודים, אנחנו כולנו, אפרופו הזום שאנחנו נמצאים בו, כן, אנחנו כולנו זוכרים את התרומה של יוצאי סלוניקי בחברת פייזר, בורלה, כן, שאפשר להגיד בידה רבה צילת העולם, והקהילה הזו עוד ידעה. אני חוזר ל-1920. הרב עוזיאל מוזמן לסלוניקי. מי שמזמין אותו לסלוניקי, בעצם גם מי שהוא הולך בעקבותיו כל הזמן, זה הרב יעקב מאיר, דמות חשובה מאוד, דמות ציונית חשובה, שהוא היה בהתחלה הראשון ציון בירושלים, רב שם עם כל הפוליטיקאים, ונמאס לו מירושלים, והוא הולך לסלוניקי, ו-1920, כאשר מתארגנת פה רבנות ראשית מחדש, הוא רוצה לחזור להתמודד את תפקיד הרב הראשי, והוא אומר לרב עוזיאל, בוא תהיה במקומי. הרב עוזיאל יודע לאן הוא נכנס, וכשהוא אומר לבני משפחתו, הוא אומר בכל מכתבי, הוא אומר, למה אני צריך את הצרה הזאת, למה לעזוב את ארץ ישראל, הוא אומר, כמה היה לו קשה לעזוב את ארץ ישראל, זאת אומרת, קודם כל הוא רצה להיות בתוך הקהילה הספרדית הכי גדולה בעולם. אותו זה הייתה הקהילה הספרדית הכי משמעותית, הכי גדולה, להוביל אותה. הוא מאוד מאוד רצה להחדיר בחינוך עברי לאומי דתי. זאת אומרת, תנועת המזרח הייתה חזקה שם, והוא נרגיש שהסיפור הזה מחוסם בידי הסוציאליסטים, בידי מתבוילים וכו'. והוא מוכן לקבל את התפקיד בשני תנאים, בתנאי אחד.
הוא דורש שכל ראשי הקהילה יעזרו לו בשמירה שבת, שלא היה מובן בעיניו, ודבר שני, הוא דורש להיות אחראי על כל מערכת החינוך. זה התנאים שלו כדי לבוא ולהגיע אליו, והוא אומר מפורש, אני רוצה לחנך את הצעירים הספרדים לציונות דתית מקשימה. אז מבחינתו הוא שליח של בני עקיבא, לצורך העניין, והוא מגיע לסלוניקי לאיזושהי תקופת ניסיון, שלושה חוק של ניסיון, מסתובב בעיר, מכיר את כולם, העיתונות עוקבת אחרי כל צג שלו, יש לה מה להגיד על כל משפט וכל נאום שהוא בא ואומר בכל מקום, אני לא מכיר כזאת תסיסה דמוקרטית שהייתה בקהילות יהודיות באותו זמן, ושהוא מגיע עוד פעם, הוא פוגש את סלוניקי באמת בימים הקשים האלה שלה, ימים שהיא מתאוששת מהשריפה ומהמלחמות ומההליניזציה, כן, שלצערי הרב, מקור ארבע, וגם בספרו, לא זכיתי לראות הקהילה החשובה הזו בבניינה ובשלוותה. הדבר הראשון אשר פגשתי בבויינה הוא שרידי החורבות של הדלקה הנוראה, שריד יחזריק שלך אש מחנה ישראל הקדום ותאכל כל מקדשיה. כן, הקהילה עדיין מתאוששת מהטראומה הזאת, אבל הקהילה הסלוניקי היא קהילה חזקה. מתוך הרפל ראיתי בנחמה, בשמחה ובנחמה את הכוח הארגוני של הקהילה הזאת, שלא רפו ידיה בעת צרה ולא נבלו בעת מצוקתה. בסופו של דבר, הקהילה לא התמודדה לגמרי, מרחוק של סיוע הדדי אפשרו באמת לאנשים לבוא ולהתמודד ולהתארגן, והוא נכנס לתוך הסיפור הזה. מה הוא עושה בסלוניקי? כמו כל רב, ודאי בקונסטלציה הזאת, ענייני פנים וענייני חוץ. קודם כל ענייני חוץ, הוא די מסתדר עם השלטון, הוא נוסע לא פעם ולא פעמיים לאתונה, ועושה מסע ומתן עם השלטון, ומונע לדוגמה כאשר הגיעו אותם פליטים מאסיה הקטנה, אז השלטון רצה להחרים את כל בתי הכנסת, להפוך אותם להיות משכנות חירום לאותה פליטים, וגם שכנע את השלטון למצוא מקומות אחרים. הוא בא ומנהל מסע ומתן במקרים שבהם גם יהודים נשפטו כבוגדים, חלק מהמלחמות, ומנסה לבוא ולהוציא אותם, מייצג את היהודים בתקסים כאלה ואחרים, כן, מקבל אותות כבוד וכו'. וכמובן עיקר עניינו זה הסיפור הפנימי. הסיפור הפנימי שהוא עושה כמו שכל רב בא ועושה, הוא עסוק בלשכנע שם את הקהילה לנסות לשמור שבת, כן, הבנקאים הגדולים, דיסקונט, כן, הבנקאים הגדולים של סלוניקי, בימי המשברים הכלכליים, אומרים, תקשיב, אנחנו צריכים להחזיק איזשהו חדר חירום למעקב אחרי הבורסות בעולם, זאת אומרת, אם אתם תעשו את זה, אז כל העיר תפתח, והוא משכנע אותם לרדת מהסיפור הזה, לא יודע באמת מה, איך הבנקים היום בארץ מרשים לעצמם דברים כאלה מבחינה הלכתית, זה כבר סיפור אחר, הוא נכנס ראש בראש, נגיד בסלנג, בשוחטים, מתברר לו שבסלוניקי יש חזקה של כמה משפחות חזקות שהן אצלם חזקת השחיטה מדור לדור, וחלק מבני המשפחות לא רוצים כבר להיות שוחטים, אז נשארו מאה שוחטים וחלקם כבר לא מיומנים, ואז האיכות והמחיר של השחיטה בהתאם, שפחות עוצרת ויותר מונופול, והוא יוצר מאבק עצום שיוצר לו הרבה מאוד אויבים כדי לפתוח את השחיטה לכולם. זאת אומרת, הוא בעצמו פותח קורסים לשחיטה ומכשיר צעירים יהודים. כדי שיבואו וישחיתו את זה, לא מובן מאליו, כי חלק מהמשפחות השוחטים היו אלה שהביאו אותו, כן? אבל הוא יוצר באמת איזה שהם אויבים בסיפור הזה, הוא מצליח לארגן את זה, אבל בעיקר רוב מאמציו ורוב ענייניו זה הנושא של החינוך. הנושא של החינוך, הוא מרגיש שהסיפור שם הולך ונופל, הוא מתחנן בפני הקהילה, את הדברים, כן, לבוא ולהקים, בתי ספר, הקצור תקצר ידיכם מהקים בתי ספר כאלה שלנו, כאשר התורה והמדע והתרבות הישראלית והמוסר היהודי, הוא חינוך ממלכתי דתי, ילכו שלובי יד, ואם כמונו בתי כנסת גדולים ונדרים למראה, מדוע לא נוכל לקלקל מוסדות תורה ומדע? כן, זה שאלה אני חושב שרבנים שואלים אותם בכל ההיסטוריה, למה תמיד מעדיפים לתת עוד נברשת לבית כנסת, מאשר להקים, לתת עוד כמה שקלים למוסד חינוכי, אז הוא מנסה מאוד להוביל את זה, הוא לא מצליח. באמת, כל השנים שלו, בסופו של דבר, הוא לא מצליח לבוא ולהוביל הקמה של מוסדות
חינוכיים משמעותיים בנושאים האלה. זה בהחלט יוצר לו איזושהי בעיה משמעותית, כן, הוא אומר להם, אומרים כסף, הוא אומר, הכסף נמצא במקום שבו נמצא החזון, כן, תאמינו בזה, יהיה כסף, זה לא כל כך עוזר לו, בסופו של דבר המוסדות נשארים, שזה מוסדות של כיח ואחרים, אבל הוא מנסה, יש לו מוסד לדחוף את הציונות איפה שהוא יכול, יש מאבקים שהוא מצליח, יש מאבקים שהוא לא מצליח, מאוד קטנות, החל מדברים פורמליים, אנחנו בענייני מערכת המשפט היום, כמה שנים הרב עוזיאל בסלוניקי, כל הסיפור הזה הוא בשנתיים, ברוטו, בהחלט ספק מכובד, אנחנו יודעים היום את הכלל של מה שנקרא הצדק צריך לא רק לעשות אלא גם להיראות, הוא קובע שכל הדיונים בבתי הדין יהיו בדלתיים סגורות, זאת אומרת מה שקורה בזמנו בתי הדין הרבניים, היו תחנת רכבת, כל העיר באה לראות את ההצגה, אומר, אי אפשר לנהל ככה דיונים בצורה טובה, זה זילות, זה לא רציני, אומר, בתי הדין סגורים, יש את בעלי הדין, יש את הטוענים בשמם, יש את הרבנים, אף אחד לא צריך להסתובב שם יותר מדי, משהו שיש בעיות, יש אירורים, יכול לדבר אחר כך וכולי, בזה הוא מצליח, מועדוני הריקודים, שפושטים באותו זמן ברחבי סלוניקי, לנוער הוא פחות מצליח לבוא ולסגור אותם, כן, שהוא מצליח, אבל מנסה, פה הסברה, פה חינוך, פה דברים כאלה, ובעיקר, בעיקר, בעיקר, בכל עיר ובכל כפר ובכל שיחה שלו, בין בסלוניקי, בין בגלילותיה, בין באתונה, בין צריך בעצם להיות הרב הראשי של יהדות יוון, בפועל, בכל מקום הוא מדבר על מסר של חובה לבוא ולשוב כמה שיותר מהר לארץ ישראל, ולנסות לבוא ולעודד עלייה ככל יכולתו, שהוא מדבר על אלפי שנות גלות ונדודים, שמדות והריגות הרחיקו אותנו ביד אכזרית מארץ ישראל. ובכל זאת לא מרחקי המקום ולא מרחקי הזמן יוכלו לחוות את האהבה הזו לארץ נחלתנו, וכל המפסיק ומפריט ארץ ישראל מעם ישראל את נפשו הלאומית וקורע, וגוזר על עצמו אבדון וכליה. אבל הוא לא התבטא בסגנון של ז'בוטינסקי, של חסלו את הגלות או שהגלות תחסל אתכם, אבל הוא היה בכיוון. הוא ממש אמר, אני צופה שהקהילה הזאת לא תחזיק מעמד, שהשנאה פה גדולה, שמי שיכול שמלט את נפשו, לא הולך. כן, רוב כדרכם של יהודים, מה לעשות, רוב האנשים בסופו של דבר לא שמעו לו, היו גם שהם אובייקטיביים, כן, עלייה וקליטה, ויהודים באותו זמן משברים כלכליים, אז כולו יכולו לעזוב, כי אין להם כסף וכולי, אבל בסופו של דבר שזה לא עזב, הוא עצמו, כמו הרבה רבנים, חי חיים קשים, כל המשפחתו בפני נשארה בארץ, המשפחתו הצטרפה אליו, הוא מתחתן מחדש, ונתנו לו משכורת צנועה מאוד, והייתה אינפלציה, אז העלו לו 30 פעם, כלומר 30 פעם, העלו לו את המשכורת, אבל זה לא פיצה להורדת הערך של האינפלציה, ושמציעים לו ב-1923, בוא תחזור לתל אביב, פעם זה כבר להיות הרב הראשי של תל אביב, יפה פחות רלוונטית, הוא די קופץ על ההצעה. העיתונות מאוד מאוד מלוחצת עליו להישאר, ובקהילה צועקים אחד אל השני, אתה לא שמרת על הרב עוזיאל, אתה לא שמרת על הרב עוזיאל, בגללך הוא עוזב וכולי, אבל הוא מרגיש שאין לו גיבול, המשכילים נגדו, והאנטי ציונים נגדו, ואם המזרח יעורב כי הם רצו רק לנהל את הקהילה ולא נתן להם, וכולי, ואחרי שהוא עוזב יעברו עוד 11 שנה שיבחרו רב ראשי אחר. סלוניקי, רב קורץ, דמות משכילה מערבית, שהיא זו שתעמוד בראש הקהילה בימי השואה, סיפורים מאוד מעניינים איך הוא התנהל עם הגרמנים, כראש יהודן, רב לא ניכנס לסיפור הזה, ורב סלוניקי, רב עוזיאל, באמת בתפרש פגימל, חוזר לארץ ישראל, מקבל תמנויה של רבה של תל אביב, ובזמן קצר מאוד לאחר מכן, כשהרב יעקב מאיר נפטר, הוא נקרא להיות הראשון לציון. עכשיו, הוא נשאר קשור ליהדות סלוניקי, גם משפחתית, כן, עוזיאל עם רבים גרים בסלוניקי, וגם כמובן הקשרים שהוא יצר, ובימי השואה, כאשר היוונים נלחמים מלחמת חורמה בגרמנים, אנחנו, בדרך כלל אנחנו מכירים את הסיפור של היוגוסלבים, של טיטו, כן, של באו ולחמו בגרמנים עד חורמה, היוונים היו לא פחות, זאת אומרת, ביוון הייתה תנועת פרטיזנים גדולה מאוד, משמעותית מאוד, חזקה מאוד, במידה רבה מאוד גם סייעה בהצלתם של יהודים רבים, יהודים שניצלו בידי המחתרת היוונית, וגם הקרבה
של יוון לטורקיה הניטרלית, גרמה לזה שיהיה באמת סיטואציות של אפשרויות הצלה כאלה ואחרות, היה ממש סוף המלחמה, היו הברחות בספינות קטנות מיוון לטורקיה, שארגן המוסד לעלייה ב', והוא עצמו מנסה להפעיל את השפעתו כמה שיוכל בדברים האלה, ממש תוך כדי המלחמה, הוא בא ושולח מכתב לממשלת יוון הגולה, שנמצאת בקהיר באותו זמן, מלך יוון ובהנהגה היוונית, תראו את הדברים. מאז שהייתי בסלוניקי בשעה האפלה ביותר לעם היווני, בזמן המלחמה עם אנטוליה, כן, המלחמה בשנות ה-20 כנגד טורקיה, למדתי וחיברתי את האצילים, זה במקור, את האצילים, האומץ, האיכויות האנושיות של העם היווני. הוא הכיר גם דברים אחרים, אבל כמובן צורך המכתב הוא מדגיש את זה. ועכשיו שאני שומע את הדיווחים האלה, שהוא שומע על מלחמת הפרטיזנים, היוונים נלחמו בהתחלה באיטלקים, אחרי זה בגרמנים, ומלחמה מאוד מאוד קשה, ובבריטים באו לעזור להם, ועוד היו לא מעט, לא מעט, מאות יהודים מארץ ישראל, שלחמו ביוון ונפלו בידי, בשבי, בידי הגרמנים במלחמה, כאשר הבריטים נלחמו בהם, ולא מעט יהודים שנספו במלחמה או בדרך אליה. עכשיו שאני שומע את הדיווחים האלה, אני נמצא רגשי הערצה. לכן אני מביע בפניכם בשמם של כל נתיניכם, שברחו ונמלטים ממוות, את תודתי הכנה ביותר לאומה היוונית כולה, להנהגתה הרוחנית, כן, הבישופים, ההגמונים, חיפו בישופים, הנהגה היוונית היוונית אורתודוקסית, של הכנסייה שם הייתה בהחלט הנהגה שנתנה מקום משמעותי להצלת יהודים, לא כולם ולא בכל מקום, אבל במידה רבה כן, לעזרת האחווה שתישאר וזכר בתולדות ישראל והעולם. במידה רבה מאוד הסיפור עם יוון הוא סיפור של פחות עם מקומות אחרים של שיתוף פעולה, של רצח, ולמרות זו נרצחו 50,000 איש, כן. שאלה גדולה, אני עכשיו נכנס כל הסוגיה של יהדות סלוניקי, במידה רבה מאוד היה שם סיפור של הטייה, של שיתוף פעולה של היודנראט, שלא כך הבין מה קורה איתו. יהודי סלוניקי, מי שמכיר את הסיפור שהגיעו לאושוויץ, חוץ סתם בלהיות באושוויץ, הם בעצם היו היחידים של היהודי יידיש. אז הם היו בסיטואציות מאוד מאוד לא פשוטות, רבים מהם היו בזונדר קומנדו, הם אלה שביצעו את המרד של הזונדר קומנדו, המרידות הנואשות האחרונות, ממש בימים האחרונים של המחנה, של לפוצץ את הקרמטוריום, כמובן לא עוזר להם, והמחוות האש הגדולה הזו של יהודי סלוניקי, באמת נשארה לדורות, ובית פוליקר, וכל מיני דברים שנשארו מהסיפור הזה. הוא חוזר לארץ ישראל, כמובן ליבו עם יהודי סלוניקי, ומנסה לעזור להם גם בארץ, כמיטב יכולתו, במגבלות הדברים. אבל בארץ ישראל, חכים לו אתגרים לא פחות גדולים. היישוב היהודי שהוא פוגש, זה כבר יישוב יהודי שהוא תחת השלטון הבריטי, שנותן לו אוטונומיה כמעט מלאה לכל דבר ועניין. זה יישוב יהודי שצע כבר לראשונה אחרי התקלות עם פרעות של הערבים, אחרי מאורעות הרפ ומאורעות הרפ"א, פתאום התחיל המרד הערבים, כל הסיפור הזה, וזה יישוב יהודי שנמצא בשיאה של עלייה שלישית, עם כל היסודות הרדיקליים הסוציאליסטיים שבה, אם תרצו, השתלטו תנועת העבודה על ארץ ישראל עם כל ההשלכות שלה, ובהחלט הופך גם את הנושאים שנעסוק בהם בעזרת השם הפעם הבאה, שאני מאוד מאוד מקווה, אני מקווה שיאפשרו לנו, אותם אלה שפחות בקטע של רוב מניין ורוב מניין, יאפשרו לנו לבוא ולבצע את השיעור בכהל עצמו, נוכל לעסוק באמת בחייו ופעילותו של הראשון לציון הרב עוזיאל במהלך שנות ה-20 וה-30. שיהיה בהצלחה, שיעור הבא ב-10:15 כמדומני, גם קיבלתם את כתובת הזום, אפשר להיות שם. אז כל טוב.